אני משיק היום את השלב הראשון של רפורמת המשילות. הדמוקרטיה במשבר בגלל התנהלותה של הרשות השופטת בעשרות השנים האחרונות. התערבות ההולכת וגדלה של מערכת המשפט בהחלטות הממשלה ובחקיקת הכנסת. יש שומרי סף שהם מעל נבחרי ציבור. פעם אחר פעם אנשים שלא בחרנו מחליטים עבורנו. Legal advisors are not in fact advisors, they're actually the bosses of their ministers. היועצים המשפטיים כשמם כן הם, יועצים ולא מחליטים. בית המשפט קובע איזה חוקים יעברו או לא יעברו. לא עוד פסילת חוקים של הכנסת ללא הסמכה. פסקת ההתגברות היא הצעה לאיזון. תחוקק פסקת התגברות מאוזנת. מינוי שופטים צריך להיות על ידי נבחרי ציבור בלבד, ששופטים לא יהיו בכלל בעסק. השופטים בוחרים את עצמם בחדרי חדרים ובלי פרוטוקול. הרפורמה שאני מביא תשיב את הסדר על כנו. מאחורי המהפכה המשפטית של ראש הממשלה ושר המשפטים עומד מכון מחקר אחד שעד לפני כמה שבועות מעטים שמעו עליו, פורום קהלת. צריך לעשות את עבודה מאחורי הקלעים, לעשות את כל זה בלי לקחת קרדיט. 11 שנים מאז שהוקם, אנשיו מחכים לרגע הזה. זו ההזדמנות, אולי האחרונה, בלי תיקון מערכת המשפט לא ישתנה כלום. זה כנראה הגוף המשפיע ביותר על ממשלת ישראל, הרוח החיה מאחורי השינויים הדרמטיים במבנה המשטר כאן. ברכות לפורום קהלת, תרמתם רבות גם לי אישית כראש ממשלה, לנבחרי ציבור ולציבור בישראל. הם עומדים מאחורי הרפורמות בלימודי האזרחות ומאחורי חקיקת חוק הלאום. הם היוזמים של הצהרת פומפאו, הנאום שנשא מזכיר המדינה האמריקאי לשעבר, שהביא לשינוי עמדת ארצות הברית ביחס להתנחלויות. אמבסדור פרידמן, פרופסורס קופל וקנטרוביץ'. וגם מאחורי הדרישה של סמוטריץ' לקבל לידיו את המינהל האזרחי. מוכחתם בקהלת כמה אפשר להשפיע ולעצב ולקדם במדינת ישראל דברים טובים. הם תומכים בהפרטת מערכות החינוך והבריאות ובביטול מוסדות הרווחה. במשבר הקורונה קבעו שאין לסייע לעסקים קטנים במצוקה או להגדיל את תקצוב המיטות בבתי החולים. תרומה עצומה ליכולת שלנו לקדם ולחולל רפורמות גם במערכות המשפט וגם במערכות הכלכלה. פורום קהלת, יש בכם הרבה תועלת. 150 חוקרים ו-30 מיליון שקל תקציב שנתי. מהרגע הראשון המטרה הייתה לשנות את מדינת ישראל. משילות מילה קצת מכובסת, כאשר הכוונה לפירוק מוקדי כוח בלתי נבחרים, המנצלים את עוצמת המדינה כדי לכפות את ערכיהם. מאחורי הפרויקט הגרנדיוזי הזה עומד האיש הזה, פרופסור משה קופל. נולד במנהטן וגר באפרת, גוש עציון. בגיל 23 הוא כבר היה דוקטור למתמטיקה ומדעי המחשב. למה לבוא לכנס השמרנות? כי נמאס לכם מהשמאלנות הנדושה של התקשורת, מהסמכויות ששופטים אקטיביסטים תפרו לעצמם, מהפוסט-ציונות הדשנה של האקדמיה. הוא מקפיד להתרחק מאור הזרקורים, אבל במה שכונה כנס השמרנות הראשון לפני 4 שנים, הוא חשף את השיטה שלו, כמו חברת לובינג, אבל המניע אידיאולוגי. אנחנו מנסים לפתח יחסים ישירים עם המחליטים, עם חברי הכנסת, עם השרים. אנחנו עושים מאמצים מיוחדים בתחילת כל קדנציה. הם משכתבים ערכים מרכזיים בוויקיפדיה, מכינים פרופיל פוליטי על כל שופט או מועמד לשיפוט, ומעבירים הכשרות לפוליטיקאים וליועצים שלהם בתחילת כל קדנציה. ביזמרק פעם אמר שחוקים הם כמו נקניקיות, לא רוצים לדעת איך מכינים אותם. הם כותבים רפורמות למשרדי הממשלה ומנסחים הצעות חוק מפורטות בלי מעורבות של משרד המשפטים. גם חבר כנסת מוכשר, אין לו זמן להיות בקי בכל נושא, אל תגיד לו, מאוד כדאי שתכתוב איזה חוק בעניין X. אתם צריכים פשוט לכתוב את החוק. אתם רוצים החלטת ממשלה? צריכים לכתוב החלטת הממשלה. כשבעצם פורום קהלת מגיש לך ניירות ואף אחד אחר לא מגיש לך, כשהם מבצעים מחקר רציני, שהוא נוגע בנקודות שבהן אתה צריך ומחפש תשובות, אז הם מצליחים. בכמה מקרים הם החליפו גם את היועץ המשפטי לממשלה.
כשאוחנה, אז השר לביטחון הפנים, ביקש להגביל את ההפגנות בבלפור, מנדלבליט התנגד. אז אוחנה הציג בדיון חוות דעת חיצונית מטעמו של ראש המחלקה המשפטית של פורום קהלת, דוקטור אביעד בקשי. במקרה אחר, לבקשת אוחנה, דוקטור בקשי ייצג את המדינה כעורך דין חיצוני בבית המשפט במקומו של מנדלבליט. אני מבקש לברך את אביעד בקשי על התרומה הגדולה שלו לחוק הלאום וגם בדברים רבים אחרים. דוקטור בקשי, שזוכה לתודה מיוחדת מראש הממשלה, הוא האיש המרכזי שעומד מאחורי הרפורמה המשפטית של לוין. אני מבין שהיית שותף לכתיבת התוכנית המשפטית. שר המשפטים מתייעץ עם רבים, בין השאר איתי, כן. כבר לפני 4 שנים התוכניות שלו נכתבו לפרטי פרטים והמתינו לשעת הכושר. המחקר שכתב ב-2014 על הייעוץ המשפטי לממשלה הפך בעיקרו לפרק בתוכנית לוין. כך גם בפרק על הוועדה לבחירת שופטים, שכתב עם עורך הדין שמעון נטף, גם כן חוקר בקהלת, שמשמש היום יועצו של יושב ראש ועדת החוקה, שמחה רוטמן, וכתב בעבורו את חוק היועצים המשפטיים. פורום קהלת קידם פתרונות רבים. אפשר, הפתרונות נמצאים על השולחן, ובאמת יש תוכנית פעולה. ואתה מה, תעביר את זה קודם כל לקהלת. אתם רוצים לתקוף ארגון שאפילו לא יושב פה ולא יכול... מה זאת אומרת? הוא יושב פה. הוא לא יושב פה. הוא יושב פה. מי? אתה מייצג אותו. זה מכון מחקר שהצליח לייצר השפעה דרמטית על הפוליטיקאים. יש להם חזות מאוד מאוד ממלכתית. והם פועלים כגוף באמת, אתה יודע, מייעץ עם מיטב החוקרים. בפועל זה מכון מחקר עם עמדות ימין מאוד מאוד קיצוניות. ואנחנו ממש רואים איך הפוליטיקאים הימנים בכנסת פשוט עובדים בשירותם. חבר הכנסת הטרי בליכוד, דן אילוז, הוא חוקר בקהלת. החוקר לשעבר, אלעד מלכה, הוא מועמדו של שר התקשורת שלמה קרי למנכ״ל המשרד, וכבר עובד על התוכנית לסגירת תאגיד השידור הציבורי. השרים קיש ואקוניס חתומים על מסמך התחייבות לקדם את סדר היום של קהלת. כל עבודת המטה נעשית בשיתוף פעולה עם קהלת, אז תודה לכם באופן אישי. והפוליטיקאי העשיר בישראל, שר הכלכלה ניר ברקת, גייס תרומות של $1,000,000 לפרויקט פוליטי שסייע לו לגייס מתפקדים בליכוד באמצעות פורום קהלת. הוא לא ראש עיר, אין לו צוות כזה לרשותו, ואם בא מישהו ומציע מסגרת לעשייה כזו, אנחנו מיד רוצים. אז מי מזרים עשרות מיליוני שקלים בשנה למכון המחקר כנראה המשפיע ביותר שהיה פה, בעיקר שני יהודים אמריקאים. Meet Jeffrey Yass. He's the billionaire owner of a powerful Wall Street trading firm, an early investor in TikTok, and the richest man in Pennsylvania. Jeffrey Yass הוא אחד מ-50 עשירי העולם כיום, עם הון שמוערך ב-$30 מיליארד, ואחד מגדולי התורמים למפלגה הרפובליקנית ולפוליטיקאים שמרנים שעודדו את הפריצה לקפיטול. 2020 election cycle. Yass spent $30 million to back lawmakers who tried to overturn the 2020 election results. הוא מתנגד לתקצוב ממשלתי, מביטוח בריאות ועד תחבורה ציבורית, ופעל נגד מגבלות על רכישת נשק בסופרמרקט, מתכחש למשבר האקלים וטוען שאין אי שוויון או עוני. In America, everybody has all the stuff they need. No one's hungry, no one's cold. The disparity between how rich people live and how poor people live in America has never been small. תורם המרכזי השני הוא מיליארדר נוסף, שותפו העסקי של יאס, שחולק איתו תפיסת עולם דומה. ארתור דנצ'יק, שמבקר הרבה בישראל. פורום שהמימון שלו מגיע מהמחוזות הרפובליקנים הקיצוניים ביותר שזרים למדינת ישראל. אנחנו מדברים על הפרטה, אנחנו מדברים על פגיעה במערכת החינוך, ההפיכה המשפטית שקורית עכשיו. במקום שממשלת ישראל תבחר בנו, היא בוחרת בהם. דנצ'יק, אגב, תרם בעבר בכמה הזדמנויות לראש הממשלה לשעבר, נפתלי בנט, שיצא השבוע נגד המהפכה המשפטית. צמצום אקטיביזם. מינוי שופטים. אם המסרים האלה של מפלגת הימין החדש נראים לכם מוכרים, אתם לא טועים. פשיזם. בנט, ובעיקר שרת המשפטים לשעבר, שקד, קידמו אותם בעצמם. כחברת כנסת וכשרה, אני בקשר כבר הרבה מאוד זמן עם הפורום הזה. התוכנית של שקד הייתה חריפה עוד יותר, אם כי מעט מאוד ממנה מומש בפועל. הכל שפיט והכל בגיץ. אנחנו רוצים להיות חלק בהליך הבחירה של היועץ המשפטי של המשרד. פורום קהלת שאתם נר לרגליו, עושים כל מה שהוא אומר לכם, אני לא יודע. זה נשמע כאילו אתם פשוט מעתיקים כל מה שהוא אומר לכם. פורום קהלת מניף את דגלי חירויות הפרט ומזעור מעורבות הממשלה, אבל הדגלים האידיאולוגיים האלה נעלמים לעתים קרובות משיקולים קואליציוניים. אם אנחנו נדבר על דת ומדינה,
או נדבר על הפלות, או על צבא מקצועי, או לגליזציה של זנות או סמים, חצי מאיתנו בטוחים שצריכים לעשות ככה, והחצי השנית חושבים שצריכים לעשות בדיוק הפוך. אנחנו משתדלים לא להיכנס לנושאים שבהכרח יחלקו את הבייס שלנו לשניים. הבייס היה עלול להיפגע אם אנשי הפורום היו תוקפים את הגדלת קצבאות הילדים, תקצוב מוסדות החינוך החרדיים בלי לימודי ליבה או רפורמות בתחומי הדת ומדינה. יש הרבה דברים שאני מסכים איתם, התפיסה של חיזוק מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, כמדינת לאום. הבעיה שלהם שהם מפרקים את כל המונופולים בעולם, ואז כשהם מגיע לדת ומדינה, זה לא שאין שם את התפיסות האלה, אבל הן מתפוססות בלעת או על פי צורך הקואליציה. ויש עוד הרבה דוגמאות שבהן הם בחרו בפינצטה את הנקודות שנוחות להם פוליטית, ואת אלה שלא נוחות לא נוגעו בהם. בסוף הם פוליטיקאים, הם בוחרים לעשות את מה שהליכוד בוחר, ללכת עם השותפים הטבעיים במרכאות, עם החרדים. ויש גם פעילות של פורום קהלת שרחוקה מאוד מערכי החירות והחופש, זו של פורום הארגונים למען המשפחה, שקם לפני שנתיים תחת הפורום לחברה האזרחית של קהלת, מורכב בעיקר מארגונים חרדליים, ומקדם אג'נדה דתית שמרנית, אנטי-פמיניסטית ואנטי-להטאבית. הם כבר הצליחו לבלום כמה חוקים שנועדו להגן על נשים מוכות, ההקמה והכנסים במשרדי קהלת, גם ההכשרה והתקצוב. לדאבוננו, יש שוויון זכויות מלא, והמאבק של ארגוני הלהטאב הוא מאבק של כוח, הם רוצים להשתלט על התודעה הציבורית ועל התקציב. אין באמת פערי שכר. פמיניזם מקדם נשים, הוא לא מקדם. הוא לא מקדם אותנו, הוא משאיר אותנו אחורה, הוא משאיר אותנו בכל התחומים אגב, הוא משאיר אותנו קורבנות, הוא משאיר אותנו חלשות, הוא משאיר אותנו אנשים שצריכים לקדם אותם. תחת הפורום גם מרכז אחווה של מיכאל פועה, שמפעיל את התוכנית בוחרים במשפחה. זו פותחת בימים אלה תאי סטודנטים אנטי-להטאבים במוסדות האקדמיים. לפני 3 שנים פועה השיק ספר בנושא שהוא אחד ממחבריו במשרדי פורום קהלת. לא כל מי שיש לו נטייה הוא גם רואה בכך את הזהות שלו, יש כאלה שמנסים להתמודד איתה בכל מיני דרכים. יש אנשים שעזרתי להם, אני פוגש עם אנשי מקצוע שעוזרים לאנשים כאלה. אנחנו יודעים שהם גם בסופו של דבר מקדמים את המלחמה בהכרה בקהילה הגאה, בשוויון זכויות לזוגות בני אותו מין. זה דברים שהם פחות אוהבים לדבר עליהם, אבל אתה פשוט רואה את טביעות האצבע שלהם גם בתחומים האלה, גם במאבק האולטרה שמרני והאולטרה דתי, נגד ערכים ליברליים, נגד שוויון. הרפורמה ששר המשפטים לוין היא מתונה, למחוקק הישראלי עומדת הזכות והיכולת גם לבטל לגמרי את מוסד בגץ. מדינה יכולה לדמוקרטיה גם בלי מוסד של בגץ. שר המשפטים לוין הכריז במסיבת העיתונאים שלו שזו רק הפעימה הראשונה. שווה להקשיב לתוכניות של פורום קהלת כדי להבין מה תהיה מבחינתו ומבחינת הממשלה הנוכחית הפעימה הבאה. אני חושב שבית המשפט הזוי לחלוטין ואנחנו חייבים לעשות דברים חמורים ורציניים. אני חושב שסעיף ההתקברות פשוט לא מספיק.